שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני הולכת לעשות לכם סרטון קצת שונה מבדרך כלל, סרטון DIY חזרה ללימודים. אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, עכשיו זה הזמן ללחוץ על הסאבסקרייב ולהירשם לערוץ. השבוע האחרון של החופש הגדול כבר כאן, ואני רוצה לאחל המון המון בהצלחה לכל מי שחוזר ללימודים. הסרטון הבא מוקדש לכם. אני הולכת לאתגר את עצמי ולהכין ציוד אכיל לבית ספר. איך אני הולכת לעשות את זה? אז האם אני אצליח לעמוד באתגר? אם בא לכם לדעת, תמשיכו לצפות בסרטון. הדבר הראשון שאני הולכת להכין זה מסטיק טייפ. השתמשתי במתקן לסלוטאפ ובמסטיק סליל מגולגל. מה שאני עושה זה מאוד פשוט, אני מגלגלת את המסטיק סביב המתקן, וזהו בעצם. אין כמו לנשנש מסטיק טייפ בשיעור, רק אל תגידו למורה שלמדתם את זה ממני, כן? הדבר הבא זו מחברת אכילה. כן, כן, כמו ששמעתם, אכילה. אני משתמשת בדפי סוכר אכילים, אחד מהם עם מדפס פלמינגו, וכל השאר דפים חלקים. בעזרת מחורר אני מחוררת את הדפים, ועם טוש אכיל אני יוצרת שורות בדפי המחברת. מה שיוצר לי את הספירלה של המחברת זה ליקריץ. אני גוזרת אותו, משחילה בחורים ומהדקת. וטדאם! מחברת פלמינגו מתוקה תרתי משמע. לסטיק הפתעה אני משתמשת בדבק סטיק שרוקנתי וניקיתי היטב. בעזרתו אני קורצת עיגולים של בראוני שוקולד. אני דוחפת את הבראוניס פנימה ומוסיפה שוקולד לבן מומס ומעל סוכריות. וכך יוצרת עוד שכבות של בראוניס, שוקולד וסוכריות. וטדאם! סטיק הפתעה שיעזור לכם להתרכז במבחנים. לסרגל קוקי שלנו נשתמש בבצק פריך מתוק ונרדד. נניח מעל סרגל אמיתי ונחתוך מסביב את השאריות. נכניס את הבצק לתנור שחומם ל-170 מעלות כ-10 דקות. בינתיים נכין את הציפוי מ-100 גרם אבקת סוכר ו-2 כפות מים, נערבב עד לתערובת צניחה וחלקה. נוסיף צבע מאכל ג'ל זוהר, נערבב עד לאיחוד ונעביר לסקית זילוף. לאחר שהעוגיה התקררה, מסרטטים מסביב וממלאים את כל העוגיה בציפוי. לאחר שהציפוי התייבש, נצייר עם טוש אכיל את הקווים והמספרים. וטדאם! סרגל קוקי! סרגל? או דבק. לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ ותרשמו לי בתגובות אם הייתם רוצים עוד סרטוני DIY. תודה שצפיתם ונתראה בסרטון הבא.